אוקיי, הנה. האם ביקורת על ישראל מבחוץ זה אנטישמיות? לא. אוקיי. אז יש הרבה אנשים שחושבים שאם הם נותנים ביקורת על ישראל, אנשים אומרים להם שהם אנטישמים. לא, ביקורת זה דבר בריא ובונה מדינות, ואני חושבת שזה דבר מאוד מאוד בריא. אם לא הייתה ביקורת, הייתה הרבה יותר שחיתות והרבה יותר אלימות, זה דבר מאוד בריא בעיניי. האם ביקורת על מדינת ישראל זה אנטישמיות? תלוי איזו ביקורת. עכשיו באנגלית. אני נשרפת מאחרים. זה לא יעשה לאט לאט. בכלל, ביום רביעי זה לא... אם תגידי להם... אוקיי, אז איזה ביקורת? תן דוגמה של ביקורת שזה כן לפי דעתך אנטישמיות. שכן אנטישמיות? וואו. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאסור ליהודים לגור פה כי זה שטח כבוש. האם זה אנטישמיות? מה? תפסתי אותם. אתה אומר פה, שאלה גם איפה בישראל. מה? אם זה במקום שהוא בתוך גבולות 67 נניח, זאת אנטישמיות שמגיעה מתוך בורות של אנשים. רגע, לאט לאט. כן, זה בדיוק, זה לא אנטישמיות, זה בורות. אוקיי. לא נראה לי, קשה לי לחשוב על ביקורת שהיא אנטישמית. אלא אם כן היא באמת מגיעה בכוונת מתכוון, בכוונת זדון. מה? לא שמעתי. כוונת מתכוון, אני לא יודע איך אומרים את זה באנגלית, אבל לא תרגמי. גם אני לא הבנתי. כוונת זדון, מישהו שהוא אומר ביקורת באמת. Not on purpose. לא, כאילו אם מישהו למד את הנושא, והוא מבין על מה הוא מדבר, וזאת הדעה שלו, אני לא קוראת לזה אנטישמיות. אבל אם מישהו רק בגלל שאתה יהודי ואתה חי בארץ ישראל, מבחינתו אתה אויב, אז כן, כאילו... אם זה מבוסס על ידע, לכל אחד יש את הדעות שלו, הוא לומד נושא, מחליט כאילו מה הוא חושב לגביו, וזה בסדר גמור, כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה. האם להיות ביקורתי על מדינת ישראל מבחוץ זה אנטישמי? לא, זה לא אנטישמיות. אוקיי. כל אחד יכול לבקר מישהו באופן אוטומטי, אתה מבקר כל דבר שאתה רואה, ככה זה עובד. אבל זה לא אנטישמיות, פשוט מביע את דעתך. כל עוד אתה לא מנסה להסית אחרים, אני לא קורא לזה אנטישמיות. Is criticism of Israel anti-Semitism? Anti-Semitism? Wow, it's a big question in Israel. You got anti-Semitism everywhere. Is being critical of Israel mean you hate Jews? I think everything in Israel is critical. It's like we are a very young country, and everything here is kind of new, and everybody's got his own opinion. And, the place he grew up or the people he grew up in, if they are very modern or they are more of the used to be Israel, kind of the 60s and 80s, there was a lot of anti-Semitism, and it depends where you grow up more, and I think it's not exactly that it's you can compare one to the other. If you are criticized, if you are a very criticized man, to be anti-Semite. Semitic or Semite, yeah. It's not. I don't know exactly the word to say, but it's not the same thing. אתה רוצה להסביר בעברית? כן, זה לא בהכרח חופף אחד השני. אני חושב שלהיות ביקורתי בישראל זה דבר שהוא בנוהל. לא, אבל השאלה זה לא להיות ביקורתי בישראל, זה להיות ביקורתי על ישראל. נגיד אלה באירופה שאומרים מה שישראל עושה הם הנאצים של היום. אז אם זה אנטישמי? אני חושב שזה מאוד תלוי. זה יהיה מאוד תלוי במה שנאמר, וזה יהיה מאוד תלוי בבן אדם שזה נאמר אליו. יש לך איזה ביקורת ספציפית שאתה מדבר עליה? לא, שאלה הבאה מחו"ל. אני יכול להגיד ששמעתי המון ביקורת על ישראלים שלא נעשתה בהכרח בצורה אנטישמית, אלא בצורה מאוד, שגם אנחנו ביום יום שלנו כישראלים נבין אותה. אם זה בלחץ או בכל מיני דברים שאופיינים מאוד לישראל. לא, הם מדברים יותר על איך שאנחנו, ההתנהגות כלפי פלסטינאים. זה עיקר, כן. אני יכול להגיד שכשאתה בצבא ואתה עושה צבא, מלמדים אותך את הדרך הנכונה לגשת בצורה הזאת, איך לא להעביר ביקורת, אבל מצד שני להעביר את המסר שאתה רוצה להעביר. ומה הם מסבירים? כאילו מה הם אומרים? כשאתה בתוך ישראל זה קצת שונה, כשאתה חייל זה שונה, אבל כשאתה רואה את זה מגיע מבחוץ, אז
זה שוב, זה לא בהכרח. לא בהכרח כל מי שיגיע מבחוץ ויעביר ביקורת. אני ספציפית, בתור בן אדם, יראה את זה בתור ביקורת אנטישמית או משהו כזה. אז זה מאוד תלוי מי יגיד לי את זה ואיך הוא יגיד. לא, אבל הדוגמה שנתת, זה שהם אומרים לך לא לתת ביקורת שאתה חייל, תן דוגמה לזה, כאילו. למשל שלפעמים התנהגות, קצת קשה לי, זה יישמע אפילו גם קצת אנטישמי, אבל זה גם סוג של ביקורת. למשל במחסומים שאתה עומד המון, אתה רואה התנהגות מאוד ברברית, מאוד... שוב, כי זה גם מקום כזה. מה, היהודים ברברית כלפי... לא, אני מדבר ספציפית על הצד השני. על פלסטינאים. כן. אז תן דוגמה של מה זה נחשב ברברית, כאילו. בינם לבין עצמם, באמת, בינם לבין המשפחות שלהם, ואיך הם מתייחסים לילדים שלהם. באלימות. לא באלימות, אני לא חושב שזה אלימות, אלא פשוט תרבות שונה. אז תן דוגמה על מה... ישראלים מאוד דומים לאירופאים, נניח, יותר, לא אקרא לזה עדינים, כי ישראלים לא עדינים. התרבות שם היא מאוד אגרסיבית, לפעמים קשה לאכול את זה, לוקח המון זמן במחסום להבין שהם לא עושים את זה בכוונה, אלא זה חלק מההתנהלות שלהם היומיומית, המעבר שלהם בעבודה בבוקר הוא מעבר במחסום, ואתה לאט לאט מבין שזה לא פשוט, ולפעמים הם לא עושים את זה בכוונה. כנ"ל לגבי דעות למשל, שאנשים אחרים, אני משווה את זה אחד לשני, איך שלפעמים לוקח להם זמן להבין למה אתה מתנהג כמו שאתה מתנהג, וזה לא בהכרח אנטישמיות, זה גם לא בהכרח ביקורת, זה מאוד תלוי איך אומרים את זה. האם ביקורת על מדינת ישראל זה אנטישמי? עוד פעם השאלה הזאת, שאלת אותם בשנה שעברה. לא נכון. לא, למה... למה יש אנטישמיות בעולם, שאלת אותם בשנה שעברה. כן, למה? כן, נכון. אז רגע, אז מה השאלה עכשיו? אז אם ביקורת על מדינת ישראל זה אנטישמי? כן. ביקורת אנטישמית? כן, למה? חד משמעית, כן. קודם כל, ישראל היא מדינה יהודית. אנחנו בתור יהודים כבר ראינו בהיסטוריה שכשאנחנו היינו בגולן, נקרא לזה, אז עשו לנו פוגרומים, הייתה את השואה, היו הרבה מקרי רצח. אנחנו צריכים מדינה משלנו, זה חד וחלק, אין עם זה הסכמה. אבל זה ביקורת על המדינה, זה לא ביקורת על מדינה יהודית. לא, אבל זה ביקורת בולטת עלינו בגלל שאנחנו יהודים. כאילו יש מדינות שעושות פשעים הרבה יותר מחרידים ולא מקבלות אפילו אזכור, בדיוק. תראה במועצת האו"ם כמה פעמים מזכירים ישראל, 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 צפון קוריאה לא תשמע אפילו פעם אחת, אולי פעם אחת. כן, השבוע. פעם אחת, בסדר. אנחנו 5 פעמים, זה היה מצחיק. אני רוצה לענות על זה. כן, נו. אני חושב שביקורת על מדינת ישראל היא בסדר גמור, אוקיי? וזה לא אנטישמיות. ההבדל היחידי בין ביקורת לאנטישמיות זה שברגע שכל אור הזרקורים ברחבי העולם מופנה רק לישראל ומתעסקים רק בכל דבר קטן שישראל עושה. אבל אני רוצה לענות פה לכמה חבריי הישראלים שכמו שמבקרים את ישראל ואז ביבי אומר שזה צביעות וכל העולם צבוע. נכון, כמובן שזה צביעות, אבל הוא צריך לזכור שהביקורת שרוסיה קיבלה בגלל שהיא השתלטה על חצי האי קרים, אוקיי? כאילו, מבקרים מעצמה גדולה כמו רוסיה, מתעסקים עם רוסיה, בסך הכל בשבועות האחרונים כל הזמן מדברים על רוסיה, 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 בגלל שדיברו על רוסיה כל הזמן לא דיברו על ישראל בכלל, ולמרות שהיה את כל הבלגן עם ישראל, בסדר, אבל בממדים הרבה יותר נמוכים ממה שדיברו עליה פעם. אז הנה, העולם לא צבוע, העולם עומד בפני רוסיה, רוצים להציב להם אולטימטום, רוצים להציב להם סנקציות, אז אם הם מתפלים למעצמה גדולה כמו רוסיה, למה שהם לא יטפלו אני לא רוצה לקרוא לזה מעצמה אזורית, אבל למדינה קטנה שיש לה השפעה במזרח התיכון. טבעי שהתעסקו איתנו. אבל אתה יכול להסכים איתי שהביקורת על ישראל היא יותר חריפה לפעמים ממדינות אחרות. אני אגיד לך למה. בהפגנה ישראלית יש בה מוטיבים אנטישמיים. של יהודים עם אף גדול, ויהודים שמחזיקים כסף, הם תמיד גולשים לזה. כן, אבל את שוכחת שברגע שמדינה אחת מקבלת כל כך הרבה שנאה בגלל שהיא עושה עוול מתמשך שנמשך מ-67, מאז שאני רואה את הכיבוש שהוא רק התחיל, עוול של הכיבוש של יהודה ושומרון, ווסט בנק, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה, אז ברגע שאתה ממשיך עם הכיבוש הזה, יהודה ושומרון, זה לא אומר לך רגע על המקורות של הערים האלה? יהודה ושומרון. ברור שזה אומר, אבל אתה שוכח שלא היינו פה 2000 שנה, אוקיי? וב-2000 שנה הרבה דברים יכולים לקרות. זה לא שעזבנו ל10 שנים וחזרנו. אוקיי, זה חתיכת 2000 שנה. אוקיי, אז מה אתה מצפה? שהארץ הזאת תהיה ריקה 2000 שנה? ברור שיהיה בה אנשים. אז אנחנו לא יכולים לשכוח את 2000 שנה כמו שאנחנו לא זוכרים מה שהיה לפני 2000 שנה. בכל מקרה, ההשתלטות מחדש של יהודה ושומרון, בסך הכל הרי לא היינו פה 2000 שנה, כן, בכלל לא הרבה זמן, כן, אבל סבבה. איפה הייתי? כן. אז בגלל שאנחנו עשינו עוול מתמשך, אז סביר להניח שהתעסקו איתנו הרבה, וכאילו משנה לשנה,
הביקורת היא רק גדלה, ורואים ששום דבר לא זז פה 40 ומשהו שנה, אז העולם מרגיש שצריך לבקר את ישראל וללחוץ עליה, לקחת אותה לפינה, כדי שבאמת יהיה פה שינוי. כי אני לא רואה שהממשלה שלי הולכת לעשות פה שינוי כלשהו, וגם לא הממשלה הפלסטינית, אבל מה שאני חושב שצריך לעשות, זה גם לבקר את הצד הפלסטיני וגם לבקר את הצד הישראלי באותה מידה. אבל זה לא קורה. הצביעות שמדובר עליה זה שיותר קל להיטפל לישראל בגלל שישראל היא מדינה דמוקרטית ויש פה חופש ביטוי ואפשר לפעול פה ואפשר לעשות לפה משטים. לסוריה אי אפשר לעשות משט כי סביר להניח שהאסד יירט את כל הספינות שבאות לפה, אוקיי? אבל אין מה לעשות, אנחנו מדינה דמוקרטית ואנחנו צריכים לשלם על זה שאנחנו דמוקרטיה. מה לעשות, דמוקרטיה גובה מחיר יקר. מה להוסיף שאת לא מסכימה? איזה עוול בדיוק אנחנו עושים להם? מה, כאילו, אנחנו... הכיבוש זאת אומרת שנגיד המחסומים, זה שהם לא יכולים להיכנס לישראל. למה הם לא יכולים? כי הם עשו פה פיגועים. הנה, רק לפני כמה חודשים נדקר חייל באוטובוס במדינה שלו, כאילו על ידי פלסטיני. אבל הם כן נכנסים, הם מקבלים פה ויזות עבודה. חלק מאוד קטן, אבל בואו לא נשכח שישראל כן מעבירה לשם מסעיות בערך כל כמה ימים. ועזה זה משהו אחר. אבל גם עזה, בסדר. אנחנו מדברים על פלסטינים בכללי, ועל הכיבוש, כביכול. אז מה זה? איך קוראים לזה אם לא קוראים לזה כיבוש? לא קוראים לזה כיבוש. למה לא? אז איך קוראים לזה? אתה מחזיר את ה... גם הגנה עצמית, אתה מחזיר את ה... מחזיר ממה? את המדינה שלך. מחזיר את השטחים שלך. כן, אחרי כמה זמן אבל. בסדר, זה לא קשור. בטח שזה קשור. לא? למה זה לא קשור? כי זה המקורות. אין משמעות לזמן? אין משמעות? ולמקורות אין? 2000 שנה זה כמו שנתיים, אני לא מבין, כאילו. בסדר, וכל 2000 שנה שהם היו לפני זה, זה לא חשוב. תקשיב, ב2000 שנה האלה קרו כל כך הרבה דברים אצל העם היהודי, אוקיי, העם היהודי התפצל לשתיים, נהיו לך ספרדים ונהיו לך אשכנזים. האשכנזים, אוקיי, יש להם מנהגים אחרים מהספרדים. פתאום כל היהודים באים לפה אחרי 2000 שנה ואומרים שהם עם אחד, ואז הם מפקפקים בזכות ההגדרה של העם הפלסטיני ואומרים שזה לא עם פלסטיני. אז כמו שמנסים לשלול את ההגדרה העצמית של הפלסטינאים, אז ככה גם יכולים לשלול את ההגדרה העצמית של היהודים דווקא בגלל הסיבות האלה. מה שאני בא להגיד פה ש2000 שנה זה הרבה זמן, קורים הרבה דברים. עמים מתפצלים במנהגים שלהם. יש יהודים שהם מתנהגים בדיוק כמו ערבים, יש להם תרבות ערבית. אבל עדיין קוראים להם יהודים, אם תשאל אותי, קוראים להם יהודים ערבים. אבל זה לא חשוב בכלל לסיבה, ואני חצי-חצי, אז מותר לי. הייתי נשוי לאחד כזה, כן, סליחה, אני מסכים. אני חצי-חצי, מותר לי. אני גם ספרדי וגם... מה הצד הספרדי? טוניסאי, אני חצי טוניסאי, כן. לא רואים, אבל מה לעשות, כן. ואני מכיר את זה מהמשפחה של אבא שלי. ועוד איך. המסורת היא מסורת ערבית אסלית, אני אומר את זה מניסיון. האם ביקורת על ישראל, מדינת ישראל, זה אנטישמי? אני לא חושב שזה אנטישמי, אני חושב שזה... אני לא אגיד בורות, אבל טיפה חוסר ידע. אנשים ממהרים להחליט החלטות, לקבוע עובדות לעצמם לפני שהם באמת מבארים את כל העובדות. האם ביקורת על ישראל מבחוץ זה אנטישמי? לא? לא בהכרח, זה יכול להיות ביקורת רלוונטית. אוקיי. על מה היא ביקורת? גם לנו יש ביקורת. אוקיי. הרבה דעות זה דבר טוב. אוקיי. אז למה הרבה אומרים שיש ביקורת נגיד מאנגליה או מאיטליה שזה אנטישמי? אני חושב שמה שמתסכל בביקורת זה חוסר היכולת שלך כאדם וכאחד שמרגיש ששייך לעם קטן למתוח ביקורת על גדולים. ולדעתי זה לא נכון. כל אחד מותר לו למתוח ביקורת וחשוב גם לדעת להחמיא.